שלום, שוב אני אביב. פינה הפעם נעסוק בעוד וריאציה של תרגיל השכיבות צמיחה. בעצם עשינו פעם שעברה תרגיל שכיבות צמיחה בפינות הקודמות. עכשיו טיפה וריאציה יותר מתקדמת למי שכבר קל לו, מי שכבר לא מדבר אליו בשיטה הרגילה. עכשיו, אותו דבר, שכיבות צמיחה בתנוחה הרגילה, רק שהפעם, כל פעם, אני מרים רגל אחת. מה זאת אומרת? כל פעם רגל אחרת עולה. מה שהדבר הזה יוצר, קודם כל, יותר עומס על כל יד כל פעם. זאת אומרת, כל יד תעבוד יותר חזק. עומס על האלכסונים, טיפה שירי רגליים גם. טיפה מצרף אותם, דרך טובה לא דופק. אותו דבר, מי שרוצה עדיין לגוון. אותו דבר כמו בפינה הקודמת, עם המעקב. אפשר גם. טיפה שונה, אותו רעיון. עד כאן הפינה שלי, אתם מוזמנים להתבקר באתר, בעמוד הפייסבוק. נראה בפעם הבאה.